המצב קשה עכשיו. הוזמנו לסיור בחדרים בהם מאפסנים את הבובות של הסטודנטים באקדמיה. פשוט חגיגה לעיניים. רוצה להגיד משהו? I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel. I'm so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in that mirror there. Who can that attractive girl be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning and entrancing. Feel like running and dancing. yeah? I will show you. It's very heavy. No. No? Yes. Yes. The hat. It's Can you when move I with it? was carrying this mask, I had headache. So that's why I can understand why. נותרו עוד יומיים לשהייה בביאליסטוק. כוכי ואני יוצאות לרחוב זמנובה. הרחוב קרוי על שמו של אליעזר לודוויג זמנוף, יהודי, ממציא השפה הבינלאומית, שפת האספרנטו. כלומר, תקווה. בשם זה הביע את ציפיותיו מהשפה לתת תקווה ודו-שיח בין העמים. זמנוף נולד בשנת 1859 בביאליסטוק. בהיותו בן 14 עבר עם משפחתו לוורשה. שם חי עד יום מותו. זמנוף נפטר ב-1917. שפת האספרנטו לא הגשימה את יהודה. רחוב זמנוף עצמו היה חלק משטח הגטו. מצד שני, קורה שהחיים למרות הכל מזמנים לנו הפתעות נעימות שלא העזנו לחלום עליהן. הנה נגלה לנו פן אחר של אזרחי איראן. סטודנטים צעירים מטהרן מעלים הצגה הקוראת לשלום ואחווה ומבקרת את הפוליטיקאים, רודפי השררה ומחרחרי המלחמה. הפרח האחרון, הצגה על אהבה וחיי האנשים הפשוטים בימי מלחמה, על פעולות הפוליטיקאים המחביאים את המטרות האמיתיות שלהם תחת מסווה של מסכה דתית, ואיך על חורבות המלחמה החיים נולדים מחדש והאהבה נאבקת בהרס ובמוות. התפלנו ושמחנו לא פחות לגלות סימפתיה ולבביות מצד האיראנים. לאחר ההצגה הם דיברו איתנו בטבעיות, ואחת מהן קיבלה רשות להתראיין. מה שכן, ביקשו ממני לא להצטלם איתה שלובות יד ביד, מחשש תגובת הממשל בבית בטהרן. איך את מסכמת את השבוע במשפט וחצי? היה כיף מההתחלה עד הסוף. You see the stone? Stone. אופירה! במקום כלי זין שיחזיקו בובות ויתחילו לשחק בבובות ולא לעשות מלחמות. תראי כמה נחמד היה. נכון. הפולנים, יש לי איתם חשבון ישן, אבל גם גיליתי פן חדש. כוכי! שבוע נפלא, לימד אותי הרבה לחיות איתה. אנשים אינטליגנטים שעושים דברים אינטליגנטיים. אני נהניתי מאוד מאוד. וללמוד וללמוד וללמוד.
מסכמת את השבוע. אני מתחילה אותו מחדש מרגע זה. בסוף השבוע הזה אני יכולה לומר שהגאות והשפל אצלי למדו לקבל זו את זה. בזכות המפגש המחבק הזה בביאליסטוק עם תרבויות שונות, אני רוצה להאמין שיש עוד תקווה לאנושות. אם לא דרך השפה המילולית, אולי באמצעות שפת הבובות.